בוקר טוב, עם ישראל היקר, בוקר טוב, ארצות הברית. פחות טוב לישראל, אבל עוד לא בוקר בארצות הברית. בוקר טוב, גדינס. בוקר טוב, בועז, בוקר טוב לכולם. איך התרשמת אתמול מההשבעה? התגעגעתי לטראמפ. מה זה התגעגע? מתגעגעים מאוד. התחלתי, לא יודע, הסתכלתי ו... אתה יודע, אני מודאג. אני אבל הרבה זמן, אני הרבה זמן ככה טוען שזאת הבעיה שלנו, תבין, שאנחנו כל הזמן צריכים להסתכל מה קורה בארצות הברית. אנחנו לא צריכים, אנחנו מסתכלים כל הזמן. אנחנו כוכב, כוכב נוסף. מה זה, אנחנו אפילו לא כוכב, אני אסביר לך, תשמע, בינינו, מה זה משנה? כן, אני יודע ש... תשמע, ברור, חלום טראמפ נגמר לנו, אין מה לעשות. צריך להגיד את האמת, איך אומרים, אכלנו אותה. אבל אני אומר ככה, אם נסתכל ככה באמת למציאות, ככה מול העיניים, אתה יודע, ונאמר את הדברים... תגיד לי, מה זה משנה, למשל, בוא נגיד, וביידן יבטל את השגרירות בירושלים בעוד חצי שנה. נגיד. אני אגב לא חושב שזה יקרה, אבל לא, נגיד. לא, לא נראה לא, לי. אבל נגיד, נגיד, נגיד. עכשיו תגיד לי כמו בגשה שאתה לא אתה תגיד, לא נגיד. אתה לא תגיד, תגיד. אבל כן, אבל נגיד. נגיד שיבטל. מה זה משנה יבטל בעוד חצי שנה, או בעוד ארבע שנים, אם טראמפ היה נשאר והיה הולך ואז היה במישהו אחר. הבעיה שלנו, גדי, שאנחנו כל הזמן מסתכלים מה שקורה בארצות הברית, וזאת בעיה שאנחנו צריכים להתחיל ככה לדעת, להתנהל בעצמנו, וזה הכי חשוב. אני לא יודע אם היה שר לענייני מודיעין, אלי כהן חושב כמוני, אבל בוקר טוב לכבוד השר. בוקר אור. אז תשמע, אנחנו קודם כל מדברים על ארצות הברית, על כל מה שקורה שם, איך זה משפיע עלינו, איך אתה רואה את החילופי שלטון שם? קודם כל צריך לבוא ולהגיד מילה טובה לדונלד טראמפ, הידיד הגדול ביותר שהיה למדינת ישראל בבית הלבן, מאז הקמתה. הם הישגים בהחלט חסרי תקדים, גם הסכמי השלום, גם העברת השגרירות לירושלים, גם הריבונות לרמת הגולן. אבל אני רוצה לומר משהו לכל אלה שמצקצקים וכל אלה שבשמאל, שהייתה להם שמחה לעד על כך שטראמפ לא המשיך. הנושא של הסנקציות באיראן, צריך להבין שהדבר הזה קשור לביטחון מדינת ישראל. ברגע שטראמפ הטיל סנקציות כלכליות על איראן, משמעותו שהיה פחות כסף לאיראן. פחות כסף לאיראן זה פחות לג'יהאד, פחות לחיזבאללה, פחות לארגונים שנמצאים בסוריה. זאת המשמעות. ולכן, לפני שנדבר על ביידן, אז עוד הפעם, בהחלט תודה ענקית לנשיא טראמפ, שבהחלט יהיה חקוק בזיכרון העם היהודי ובהיסטוריה של העם היהודי. כן, ועל כל זה אנחנו בוודאי יכולים להוסיף גם את הסכמי השלום וכל מה ש... כל התמורות שהתרחשו כאן. זו תקופה שכנראה אנחנו ככה מאוד נתגעגע אליה. בהחלט, אתה מדבר על הנושא של הסכמי השלום, והיו כאלה שדיברו על מזרח תיכון חדש, וטראמפ עשה מזרח תיכון חדש. הוא הבין איך הדברים כאן עובדים. הוא הבין שצריך לבוא ולבחור צד, והוא בא ובחר בצורה נחרצת. בצד של אלה שרוצים לבוא ולדבר על קואליציית שלום, על יציבות ביטחונית, וזה עבד דרך זה שהוא בא ופעל מול איראן, גם בסנקציות, גם בביטול הסכם הגרעין, גם בהסכמים צבאיים, ואני חושב שאם ביידן עוד ארבע שנים רוצה לבוא ולהשאיר משהו משמעותי, אני מדבר בהקשר של המזרח התיכון, הוא צריך ללמוד ב-12 שנים האחרונות, השמונה שנים שבהם הוא היה הסגן של אובמה, שהתאפיינו בהתבטלות בפני איראן, לא בלו לשום הישג מדיני. לעומת זה, אסרטיביות, לבוא ולקבוע איפה הקו עובר, ורק לפני שבועיים ראינו חשיפה של פומפאו, מזכיר המדינה האמריקאי, שסיים גם הוא את תפקידו אתמול, על כך שאל-קאידה פועלת באיראן, לא רק הג'יהאד, ולא רק החיזבאללה, ולא רק גורמים אחרים. גם אל-קאידה באה ופועלת שם, ואתה יודע מי חשוב לו הנושא של המדינות בארצות הברית? בעיקר מדינות המפרץ. מדינת ישראל היא מדינה חזקה, היא יודעת לבוא ולהגן על עצמה, ואם אמרת גם מדינת ישראל פועלת בשטח, השגרירות שלנו בירושלים, אנחנו בונים בכל חבלי הארץ. אבל הזכרת את השגרירות, סליחה שאני קוטע אותך, שר אליקון, אבל הזכרת את השגרירות, אבל עכשיו כשבועז דיבר בהתחלה על השגרירות האמריקאית, אתמול ההודעה הראשונה שיצאה, שגרירות ארצות הברית, בישראל, בגדה ובעזה, אחר כך עשו איזשהו תיקון. כן, אבל, איזשהו... אבל זה לא מטעם הממשל, צריך לומר. כן, אבל היה כאן איזה שהרגשתי באותו רגע, הנה, הם מתחילים איתנו ברגל שמאל. אז היה איזה דבר, ולשמחתי באמת אחרי שעה זה תוקן, חייבים לציין בואו נאמר, שאנחנו לפחות מתחילים את ההתחלה עם ממשל ביידן ברגל ימין, שמענו אותם, באים ומדבר את מזכיר המדינה המיועד, על כך שהשגרירות, כמובן שזה דבר שתישאר בירושלים. לי אגב
לא היה ספק בנושא הזה. קודם נעזוב את הזכות ההיסטורית שיש לנו, שזה בראש ובראשונה, אבל יש דבר שנקרא רציפות שלטונית. והכוונה היא גם אנחנו, שלקחנו את השלטון מהשמאל והיה כסכמי אוסלו, אהבנו אותם? לא. חשבנו שהם היו טעות? כן. אבל יש דבר שנקרא במדינות דמוקרטיות חזקות, יש דבר שנקרא רציפות שלטונית, ואני בנושא הזה בהחלט מכבד את מה שהם היו ואמרו. יותרה מכך, הם גם אמרו שכל סוגיה במזרח התיכון, הם התייעצו גם עם ישראל וגם עם מדינות המפרץ, הם התייחסו להערכתי כמובן לסעודיה ולאיחוד האמירויות. בסוף היום, ארצות הברית וישראל חולקות אינטרסים משותפים. ארצות הברית היא בעלת בריתנו הגדולה והחשובה ביותר, ואני בהחלט מקווה שהניסיון שנצבר ב-12 שנים האחרונות ייתן לביידן את הפרספקטיבה הנכונה לבוא ולפעול באזור שלנו. אתה יודע, כי יש כאלה שמגדירים את אנשיו של ג'ו ביידן כמין שלום עכשיו, כאנשי כביכול תנועת שלום עכשיו. אז אנחנו צריכים להאריך באמת. ראינו שהפרדיגמה הזאת לא עובדת. ראינו שאפשר לעשות שלום עם מדינות ערב בלי לחלק את ירושלים ובלי יהודה ושומרון. ראינו שעושים שלום מתוך עוצמה והתבטלות במזרח התיכון מובילה בדיוק לדבר ההפוך. ואתה יודע, אומרים חכם כבעל ניסיון, וה-12 שנים האחרונות, מה שנקרא, אומרות את הדברים בצורה ברורה. המדיניות הנחושה של נתניהו, שבאה ודיברה בדיוק איך לבוא, איך לפעול, בנחישות להסכם הגרעין. בזמן שלפיד אמר שהסכם הגרעין הוא טוב, היום כולם עודים שהסכם הגרעין הוא היה גרוע והיה לא טוב והיה מכוער. אז אני מזכיר לכם שזה אותו לפיד שאמר שזה טוב. אגב, השטחיות הזאת שמאופיינת על ידי אלו שרוצים לבוא ולאתגר אותנו, לא רק עכשיו מדבר על הסכם הגרעין, גם תראו בהסכם הקורונה, לפיד מדבר בינואר על 5 חיסונים. אגב, הוא שכח להגיד 5 מיליון חיסונים. 5 מיליון, כן. בדיוק, הוא שכח אולי את המילה מיליון. גדעון סער מדבר על המודל הסלובקי. איפה המודל הסלובקי? איפה הוא קיים? הבחור הרכש הזה של בוגי יעלון, רק צריך להראות לו שם את ההקלטה, איך הוא בא ואומר, אי אפשר לעשות מבצע חיסונים. זה בלתי אפשרי לוגיסטי. עבור אנשים פסימיים ושטחיים, שלא מבינים בהם אנחנו רוצים לבוא ולעשות ולהפקיד, אז אנחנו מאמינים, עושים ומשיגים, ואני בהחלט מאמין שגם תחת ממשל ביידן אנחנו נצליח לעבוד בשיתוף פעולה כפי שהיה עד היום מאז הקמת המדינה, ולהוביל להישגים גם בתחום המדיני, גם בתחום הביטחוני וגם בתחום הכלכלי. ואני אגיד לכם דבר אחד, מדינת ישראל זה לא חוד ועצים לשואב מים. גם לנו יש יכולות כלכליות שפועלות בסינרגיה מאוד גדולה עם ארצות הברית. אם זה הייטק ישראלי, אם זה חברות שנמצאות שם. גם בצד הביטחוני יש לנו גם פעילות מאוד חשובה וכלים מאוד חשובים שיש לנו שיתוף פעולה עם ארצות הברית. ככה שאני מאמין, השותפות הזאת היא חזקה יותר מהכל. כן, כשאתה מדבר על השותפות שהיא חזקה, זה בהחלט חזקה מעל הכל, וגם יש בארצות הברית לא מעט צרות משלהם אשר תעסק אצלנו, אבל תגיד לי, אם ניקח את זה, אנחנו לפני בחירות, אתה אומר, אני מאמין שאחרי ואחרי, זה גם צריך להאמין שאנחנו, הימין לוקח את הבחירות גם בסיבוב הבא. תראה, אני אומר לך שהיריבים הפוליטיים שלנו והמפלגות החדשות, שקמו כמו פטריות, רצו שהבחירות יקרו כמה שיותר מהר. למה? מכיוון שהם רואים את המגמה, והם הבינו שככל שהזמן יעבור, הליכוד ילך ויתחזק. הוא ילך ויתחזק בגלל מבצע חיסונים המדהים, וצריך להגיד מילה טובה לראש הממשלה, שהיו כאלה שלגלגו שדיבר, כן, הוא דיבר 13-14 פעמים עם פייזר, היה נחוש לבוא ולהשיג את אותו דבר שהוא הגורם שנותן לנו בהחלט את האור בקצה המנהרה. להגיד תודה לצוותים הרפואיים, להגיד בהחלט יישר כוח לכל אזרחי ישראל, שהולכים ומתחסנים. ולכן, אנחנו, וגם כמובן הסכמי השלום שהולכים ומחלחלים. אז אנחנו רואים כבר בסקרים האחרונים שיש התחזקות. אני מאוד נשאף שתהיה הכרעה ברורה. כן, אנחנו רוצים להקים ממשלת ימין. אני מקווה שנפתלי בנט, בבין שהוא בסקרים, עומד על 10 מנדטים פלוס מינוס, ובכזה דבר נכון, שהוא אם הוא רואה את עצמו כחלק מגוש הימין, שיגיד בצורה מפורשת, אני תומך בבנימין נתניהו לראשות הממשלה. גדעון סער אמר את ההפך, שרק לא נתניהו, והמשמעות היא שמי שיצביע לו למעשה
ממליך את לפיד לראשות הממשלה, מכיוון שאין לו שום קואליציה בלי לפיד, תעשו את כל החשבון המתמטי. וגם הוא צריך את הרשימה המשותפת, לא צריך לשכוח כדי להרכיב... גדי, כל מי שרוצה ממשלת ימין צריך להצביע לליכוד. ואתה יודע מה? אנחנו עודים לפני אתגרים. אני אשאל אותך שאלה, מי יוכל לבוא, הכי טוב דיברנו, לבוא ולפעול מול ביידן ומול השיחות שמתגבשות בנושא של הסכם הגרעין? מי יצליח לבוא ולקדם תוכנית כלכלית? מי יצליח בנושא הזה להמשיך במבצע החיסונים? כלומר, שאתה רואה את כל הדברים, איך אמר אלקין בזמנו, אסטרטגיית רק לא ביבי, היא פתטית, היא לא מחזיקה מים, אף אחד אגב בעצמו לא אומר שהוא מסוגל לעשות. כן, בהחלט, אף אחד לא אומר שהוא מסוגל לעשות. אולי בנט אומר שהוא מסוגל ככה לשדר, להחזיר את עצמנו לעצמנו את הכלכלה, להחזיר את העובדים. בועז, אני לא חושב שהספר שלו הפך להיות רב מכר. לא ראיתי שקנו אותו בארץ, וגם לא ראיתי שקנו אותו במקומות אחרים. זו הקיצה. לא, בוא נודע על האמת. אם אתה מכיר מישהו שקנה, אתה מכיר מישהו שקנה? אני לא מכיר. אני קיבלתי. אתה קיבלת, בסדר. אז אם אתה מכיר מישהו שקנה, אז בקטע הזה בשמחה. כלומר, מה המשמעותי? שאתה בוחן, אגב, גם את הטיפול במשבר נגיף הקורונה, ואני אומר לכם גם בתור אחד שרואה חשבון ומתעסק גם בין מספרים. יש מספר פרמטרים. אתה בודק את שיעור התמותה, וכל אדם זה עולם ומלואו, ומדינת ישראל של בין המקומות הטובים במערב. אתה מסתכל על נושא של שיעור הפגיעה הכלכלית, מדינת ישראל של בין המקומות הטובים במערב. אתה מסתכל על הסיוע שניתן לעסקים, ואתה מסתכל על מבצע החיסונים. אז לכן, שבסוף היום יסכמו את המשבר, ושוב, מדינת ישראל תהיה המדינה הראשונה במערב שמנצחת את משבר נגיף הקורונה. אנחנו נכון להיום, יותר מ-80% מהאוכלוסייה, מעל גיל 60, התחסנו. המשמעות היא שאנחנו עוד כחודש צפויים לראות ירידה דרמטית בשיעור התחלואה. ויש לך בשורה לאותם אלה שמדברים שיכול להיות שהסגר יוארך מעבר ל-31 בינואר? תראה, גם אם יוארך, יהיה בעוד ימים בודדים, אבל נכון לעכשיו זה עד ה-31 בינואר, נכון להיום כבר כ-700,000 ישראלים קיבלו גם את המנה השנייה, כ-2.5 מיליון איש קיבלו את המנה הראשונה, ולכן אנחנו בהחלט מתקדמים, ואני גם אומר למי שרואה או שומע אותנו, שכבר הדרכון הירוק עלה לאתר אתמול של משרד הבריאות, ולכן מי שנכנס לאתר, אגב, האתר עדיין בהרצה, בודקים ומוסים, אז אם קצת לוקח זמן, הכל בסדר, בסוף היום הדרכון הירוק יהיה אפקטיבי כשהסגר ייגמר, אז לא לדאוג, אבל איך זה עובד? מקישים את התעודת זהות, מקבלים קוד אימות ב-SMS חזרה, מקישים אותו, ויש לכם תעודה לפחות לחצי שנה הקרובה, זה יוארך בהמשך. מי שאין לו טלפון חכם, הכל בסדר, אתה ניגש לקופת החולים, מקבל אישור על התחסנות, זה אותו דבר, אז גם זה עולה לאוויר. והמשמעות היא שעסקים שהיו סגורים עד היום, וסגורים בכל העולם, כמו תרבות, ספורט בקהל וכן הלאה, ייפתחו בישראל, הייתי אומר, לא במרץ, אנחנו אפילו מדברים גם על פברואר. גם על פברואר. השר אלי כהן, אני מאוד מודה לך על הדברים, המשך בוקר טוב ושקט בעיקר. תודה רבה. בוקר טוב. תודה רבה, ושיהיה לכם בהצלחה בתוכנית, חשוב מאוד. חשוב מאוד, זה ברור, תודה רבה. תודה. טוב, גדי, צריך לומר גם, השר אלי כהן, תמיד שמזמינים אותו, הוא זמין ובא ומדבר, ויש כאלה שאוהבים את הפוזות, היום, אחר. הוא רחוק מזה, ממש. לא בקטע, לא בקטע, וזה יפה, וזה טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואנחנו מיד, מיד נמשיך. חזרנו חברים, אבל לזמן קצר, וזה עוד לא היה בשידור חי בישראל, אולי בכלל בכל העולם. אני במהלך ההפסקה כאן מקבל הודעה ממשרד הבריאות, שאומרת שלפי חקירה טכנולוגית וכולי, הייתי בתאריך ה-15 בינואר, בין 11 ל-12, ליד חולה קורונה, וחובה עליי להיכנס לבידוד, ורבים בעם ישראל מכירים את ההודעה הזאת. ולכן, מיד כשקיבלתי את ההודעה, גדי נס עזב לביתו, ואני צריך לסיים את השידור, וללכת הביתה ולמלא אחר הוראות החוק.
נדבר גם משרד הבריאות, 15 בחודש זה יוצא יום שישי, והייתי בבית, אבל תירוצים למשרד הבריאות לא לכם, אנחנו נבדוק את הנושא הזה, אבל חוק זה חוק, ואנחנו מקיימי חוק, שומרים על החוק, שומרים על הבריאות לפני הכל, ונאלץ לסיים כרגע את השידור. סורי חברים, הייתה לנו תוכנית מלאה שהכנו ויפה, אבל יהיו עוד הרבה הזדמנויות, תמשיכו לעקוב אחרינו בערוץ 20, שיהיה בוקר טוב ובריא בעיקר לכל עם ישראל. ביי ביי.